תפילה לריפוי הגוף ולשליחת ריפוי לעולם. ריבון הנשמה והחיים, אני מבקשת ברגע זה ריפוי עדין, ריפוי שמחזיר אותי אל הלב, מרגיע לי את הגוף ומפנה מקום לנשימה טובה ופתוחה. ברך כל תא בגופי, שיזכור איך להתאזן, איך להתחדש ואיך להאיר אותי מבפנים. תן לי לב שמקשיב לגוף שלי באהבה. תן לי לב שיודע מתי לנוח ומתי להתעורר לכוח חדש. שלח אליי נשימה מרגיעה, נשימה שמביאה שקט ובהירות, ומזכירה לי שאני מחוברת למקור של חיים טובים. ארפא את המקומות העייפים ואת המתח שנאסף, את הדאגות שכבדו עליי. עטוף אותי באור פשוט וטוב, אור שמחבר בין הגוף לנשמה. ומתוך האור הזה אני שולחת ריפוי לכל מי שזקוק. לאהובים שלי, למשפחה שלי, לחברים שלי, לכל נשמה שמבקשת הקלה, למי שקשה לו, למי שמחפש כוח ולמי שזקוק לרגע אחד של טוב. ומי ייתן והאור העובר דרכי יגיע אליהם בעדינות, יביא נחמה, ירכך את ליבם וייתן להם נשימה חדשה. מי ייתן וירגישו שהם לא לבד, שמישהו טוב שומר עליהם, ושאור אוהב נשלח אליהם עכשיו. אני שולחת ריפוי לגוף, ללב ולנשמה, ריפוי שמזכיר את האור שבהם ואת היכולת שלהם להתחזק מחדש. ברך אותם בבריאות, בקלות, בשקט פנימי ובדרך טובה קדימה. מי ייתן והריפוי יתפשט בעולם כמו אור שמש על המים ויגיע לכל אחד שצריך, קרוב ורחוק. אמן.